טוב, שלום, אני עושה סרטון מיינקראפט, שמי אופק. אני אפתח מפה חדשה. ותראו, יש מצב שיהיה לי איזה באג קטן. ונבדוק אחרי זה. תראה אם יש איזה בעיה במיקרופון או משהו, כל בעיה או משהו, פשוט תפנו אליי. אוקיי, אני נכון, הנה אתם רואים, יש לי את הנוד בצד כאן, אבל אני לא אוהב את הכף של המש. שאתם רואים, הנה אקס-ריי וכזה. אני ילד שהשתמשתי הרבה באקס-ריי. כדי שיפריע לצילום. ככה, אוקיי, נקרא את הציון קצת. 3. טוב, נקרא את עוד קצת. לא, נראה שזה מספיק. נקרא. זה נלך לצור באג. מה שאתם רואים, הנה באג חול לאוויר, שכפי שאתם יודעים אין לזה אפשרות, והוא נופל. מי שרוצה לראות שחול אין לו אפשרות להיות על האוויר, אז הנה זה. אם אתם רוצים מדריך של משהו, כמו רדסטון נגיד, זה מדריך קטנטן, לראות שחור לא יכול להיות על האוויר. הנה, ישירות נופל. טוב, בואו נרוץ מהר יותר. נגיע לפה. ואולי את זה פה להשיג קצת קאבלסטון. כאן נספיספול. למה יש לי לאגים? או, יפה. הזמן זה אוקיי, 4 דקות, זה כלום. בוא נתחיל פה עוד.
כן, לא היה לזה פייל של באג שהכל ראיתי פה. ועוד משהו, אם אתם רוצים שאני אעביר כל פעם את המיינינג והרי רק אם אני אמצא דברים כאלה, אז פשוט יש תגובות בשביל זה, אם צריך תגובות, תכתוב לי, שם לב לתגובות. אני רוצה לקבל תגובות מילדים, לעשות לי שרדות למשהו, נגיד להשיג, לעשות אימון, נגיד, למשל. וננסה כמה שיותר מהר לעשות את זה. זה נעשה אחרי זה. פה זה כאן, זה כאן, זה כאן. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, שבע. טוב, נחמם. נראה כמה נצטרך. גם פה אני רוצה קצת. כאן. כן, הפעלתי אקסריי. נכון, שנייה. כבר עשיתי את הכלום. נגמר לי על טבעת ונסיים את הפרק. זה היה פרק קצר כזה, פרק ראשון האינטרנט שלי במיינקראפט. אני עשיתי עוד כמה פרקים, אבל זה פרקים ישנים, פשוט לא רציתי לעלות כי חשבתי שהם לא טובים, ועכשיו רק עלה לי הרעיון לעלות אותם. אז שימו לב אליהם, כי זה פרקים נגד צ'יטרים. ככה אני שמתי את הנוז בכוונה כדי להראות את הצ'יטים. מי שרוצה לראות שיש לי נדוס, אז בבקשה, פלייק. טוב, סליחה על הצירה הזאתי, אין לזה משהו לעשות. נראה, אבל 8 דקות, תמים. כן, טוב, בזה אני אסיים את הפרק. כנראה שעכשיו אני אסיים את הפרק, כי אני לא רוצה כזה להמיס. אז תראות בפרק הבא שלא עוד סתם משחק. איתי עם אופק פרן, שם בבקשה תגובות, לייק והכל. להתראות.